משפחות יקרות, הורים שכולים, אלמנות, יתומים ויתומות, אחיות ואחים. כאן, בהיכל הזיכרון הממלכתי לחללי מערכות ישראל, אנחנו ממשיכים ומקיימים מדי יום ביומו את טקס ההזכרה היומי לכלל החללים שזהו יום נפילתם, ומשדרים אותו במדיה הדיגיטלית עליכם. אגף משפחות הצלחה ומורשת במשרד הביטחון וצוות היכל הזיכרון הממלכתי מחזיקים את המחויבות שנתנו על עצמנו. נזכור את כולם מדי יום ביומו ולנצח. הקהל מתבקש לעמוד. משמר יעבור לדום, משמר, דום, קדימה, צד. המשמר לפני לימין, ימינה, פנה. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. התכנסנו כאן היום, בהיכל הזיכרון הממלכתי לחללי מערכות ישראל, על מנת לקיים טקס הזכרה יומי לכלל החללים אשר נפלו לאורך שנות ההתיישבות הציונית בארץ ישראל, החל משנת 1860 ועד היום. הייחודיות של היכל הזיכרון היא במתן ביטוי אישי לשמירת זכרם של חללי מערכות ישראל מדי יום ביומו ולנצח. עתה נציין את זכרם של הנופלים שתאריך ההזכרה שלהם חל היום, ו' באב, וכן את אלו אשר נוהגים לציין את יום הזכרתם על פי התאריך הלועזי, ה-20 ביולי. טרם הטקס הוקראו כאן שמותיהם של כלל הנופלים שזהו מועד נפילתם, 46 במספר. נרות הזיכרון האישיים הצמודים ללבנות ההנצחה של נופלים אלו דולקים היום בהיכל הזיכרון, ופניהם ניבטים אלינו מן המסקים אשר בעמודי יום השנה. לאמירת תזכור אני מתכבד להזמין את מר אורי בן חם. משמר יעבור לדום, משמר, דום. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, כל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים וארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זה בעלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. לקריאת פרק תהילים אני מתכבד להזמין את סמל ארז רוזנצוויג. המשמר יעבור לדום, משמר, דום. מכתב לדוד, שמרני אל כי חסיתי בך. אמרת לאדוני, אדוני אתה תורתי בעל עליך. לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפצי בם. ירבו עצבותם אחר מהרו, בעל אסיף נשקיהם מדם, ובעל אשא את שמותם על שפתי. אדוני, מנת חלקי וחוסי אתה, תומיך גורלי. חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני חיותיי. שיביתי אדוני נגדי תמיד, כי מימיני בעל אמות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידיך לראות שחת. תודיעני, אורח חיים, סוף השמחות, את פניך נעימות בימינך נצח. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. לאמירת קדיש אני מתכבד להזמין את מר דוד קוגלמס, אביו של רועי קוגלמס, זכרו לברכה, שנפל בו' באב תשפ"ב, ה-4 באוגוסט 2022, והיום חל יום הזכרתו. המשמר יעבור לדום, משמר, דום. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועל מה דברך כיורתי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי. אמן. וחייכון ובמכון וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. אמן. יש אברהם מבורך לעם לעמי הים. יהיה שמי רבה מבורך לעולם עמנו היה.
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו. לעילם מכל ברכתה שירתה ושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. תפילת אל מלא רחמים. המשמר יעבור לנוח, משמר, טוב. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים, טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע, מאירים ומזהירים. לנשמות חללי מערכות ישראל שנפלו בו' באב, במלחמות ישראל בפעולות הגנה, תגמול וביטחון, בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ושחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, בגן עדן תהא מלוכתם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, וייצרו בצרוע חיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על נשגבותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. אמן. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. ההמנון הלאומי, התקווה. המשמר יעבור לדום, משמר, דום. כל עוד בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. יהי זכרם ברוך. אמן. המשמר יעבור לדום, משמר, דום. המשמר לפני לימין, ימינה, פנה. קדימה, צד. תם טקס האזכרה היומי. אנחנו מבקשים להודות לכם על שהצטרפתם לטקס, ומאחלים לכולכם בריאות ובשורות טובות.